למרות ירי הטילים, יכולים מלונאי אילת לרשום בסיפוק עוד חג מוצלח. מהעירייה נמסר לערב ערב כי לשמחתנו לא היו נפגעים כתוצאה מהאירוע של ירי הטילים על העיר, והוא לא העיב על שמחת החג, במהלכו פקדו ועדיין פוקדים המוני בית ישראל את העיר אילת. בעניין זה ציין ראש העירייה מאיר יצחק הלוי מעל לכל במה ובכל כלי התקשורת שעסקו בעניין את חוסנם של תושבי אילת, והבהיר כי לא ניתן לאותם גורמים עוינים לשבש את שגרת חיינו, והזמין באותה נשימה את כלל אזרחי מדינת ישראל לנפוש וליהנות באילת. מנכ״ל התאחדות בתי המלון שבתאי שי אמר לערב ערב, בחג הראשון עמדו התפוסות על 80-85% ובכל המועד עמדה התפוסה על 90-95%. החג השני עם זאת היה בעייתי יותר, 70-80% תפוסה, אך זהו מצב טבעי לדברי שי. תמיד ישנה ירידה לקראת סוף חול המועד, הוא הסביר. צריך גם לקחת בחשבון שיש מגמה כללית של היעטה בתיירות פנים. זה לא באילת, זה בכל הארץ. כמות התיירים שהתקשרו לבדוק אפשרות של ביטול הזמנה על פי שי הייתה קטנה ביותר. לא ידוע לו לדבריו אפילו על תייר אחד שביטל, וזה גם לא בגלל הכנס של ביטול ברגע האחרון. כשמישהו חושש באמת, הוא לא מגיע, אמר שי. ברחבי העיר נראו השבוע שוב המראות השגרתיים של חופי ים עמוסים באוהלים, טיילת עמוסה באלפי צעירים ופקק תנועה ארוך בכניסה לעיר. כולנו מקווים כי מראות דומים ייראו באילת גם בשנים הקרובות.